שלום וברוכים הבאים לסרטון חדש. היום נראה לכם מה קורה פה ביום מורים. ברוכים פה אוכל. בואו נעשה סיבוב ונלך לבעוט. יאללה קדימה, בואו איתי. דפנה, מה אתם מוכרים פה? אני מוכרת פה פופקורן ב3 שקל. אני מוכר קולה, כל מיני שתייה. כמה עולה? קולה 3, זה 2. Даша, сколько стоит чипсы? 5 шекелей. Плюс кетчуп идет. Плюс кетчуп. 5. 5 שקל צ'יפס, קטשופ מתנה. כן. מה אתה מוכר? כמה עולה? 5. כל דבר פה 5 שקלים? זה 7. זה 3. זה 10. 10 שקל פאזל של חתול. אתה השתגעת, איוון? זה פאזל של 50 שקל קל. מאיפה הפאזל? זה מהבית שלך? לא. אז מאיפה? של ילדים אחרים. ילדים אחרים. ומה אתם עושים עם הכסף? אוספים למסיבת סוף שנה. אתם בכיתה ו'? אוספים כסף ממסיבת סוף שנה של כיתה ו'. אוקיי, שיהיה בהצלחה. ויקטור, כמה עולה פופקורן? זה עולה 5 שקל. יש לך 5 שקל? אני רוצה לקנות את כל הפופקורן. כמה יש כסף? יש לי הרבה כסף, כמה אתה צריך? נו, אני לפחות אחד. מה? כמה? נו, אני לפחות... נו, אפשר לפחות 3 שקל. אין בעיה. בוא אליי, אני אתן לך 3 שקלים. 3 שקלים? אין בעיה, אני אתן לך 3 שקלים. 3 שקלים. 3? כן. ואתה תחזיר לי? כן. או שאני אתן לך את זה מתנה. במתנה. לתת לך במתנה? בסדר גמור, אני אתן לך במתנה. יש לי כסף. מנהלת נותנת לילד כסף? טוב. שמעת אותה? אם בא לך תקנה את כל מה שיש שם. יאללה, 3 שקלים בשבילך, תהנה. Я хочу попкорн. 3 шекеля. Себя 3 шекеля. Я уже дал. Смотри. Хочешь конфетку? Каждая конфета стоит 1 шекель. 1 шекель. Шекель, 1 шекель всего. Коля, он купил. Все дешево. Ну, ты именно что дешево. Хочешь купить 1 шекель? Осторожно, посыпайся. Можно? Мальчик, не бей его! Не надо, сам себе. Мама, это Отгварвай. אני נתתי לכולם. נו, ותראה כמה נשאר. אתה אוכל הכל זה לבד? זה טעים. זהו. ליאור, אני נותן לך שקל ואתה קונה פופקורן לכולם. אוקיי. יאללה, תביאו לי 7 כפול 5. תביא. 7 כפול 5? זה לא, זה 3 כפול 7, 21. אני רוצה משהו אחר. ליאור, מה קנית? לכולם פופקורן. לכולם קנית פופקורן? למי שקנו פופקורן, מראים אותו. Yeah.
מקווים שאהבתם את הסרטון הימורים שלנו. שימו לייק. וגם תרשמו לערוץ. נתראה בפעם הבאה. נתראה בפעם הבאה.